רק השבוע בבית המשפט בפריז הרשה לעצמו רועי פלד לדבר על סגירת מעגל. 3 שנים אחרי אותו בוקר שישי בו נהרגה בת הזוג שלו לי זייתוני בתאונת פגע וברח, 3 שנים בן עצר את חייו כדי להביא את שני הדורסים שלה לדין. כשראה אותם על ספסל הנאשמים ושמע אותם מודים במעשה בפריז, הרגיש שהמשימה הושלמה. גם אם גזר הדין נדחה, בסופו של דבר המשפחה והחברים של לי זייתוני חזרו אתמול הביתה עם תחושה שהצדק סוף סוף ניצח. גלעד שלמור ליווה אותם השבוע, הנה הכתבה שלו. אני רוצה להקריא לך איזה מייל אחד שבא לי, שהיא כתבה לי. אני רואה אותך בעתיד שלי. משום מה אני רוצה שתילחם עליי. אני רוצה אותך. יש פה משהו אחר, נדיר, כזה שאני רוצה לחוות ולהפוך לשלי. אני רוצה שתילחם עליי. תילחם עליי. היא כותבת. זה מה שאתה עושה? אני חושב שזה לא עליה, זה בשבילה. כי היא לא יכולה לעשות את זה. כי אם היא הייתה פה, היא הייתה הופכת להם את הצורה מזמן. עם 3 השנים האחרונות של רועי פלד היו מרוץ, הרגעים האלה הם הספרינט האחרון לקראת קו הסיום שנמצא כאן בבית המשפט בפריז. קו הסיום במאבק שרועי יצא אליו ביום שבו איבד את חברתו לי. The three judges has a chance to show civilians around the world that the French justice is right. These 2 guys should be behind bars. מדע, תגיעו מהר, יש פה אני חושב ארוכה. מהר, אתה רואה לי נושמת? היא לא נושמת, אין לה דופק. לי זייתוני נהרגה כאשר חצתה את הכביש במעבר חצייה ברחוב פינקס בתל אביב. ג'יפ BMW שנסע במהירות מופרזת פגע בה בעוצמה. הדורסים אריק רוביק וקלוד חייט נמלטו מהמקום ועלו על הטיסה הראשונה לצרפת מולדתם. הותירו את לי סועה לאספלט ואת רועי בן זוגה הטרי עם תחושה שהעתיד שלו נלקח ממנו. לא התאבלתי. אני איבדתי את החברה הכי טובה שלי, כן. ומהר מאוד נכנסתי לעשייה. באמצע נאום של ראש עיריית פריז קם מישהו עם דם על הידיים ועומד ככה. אריק רוביק וקלוד אייזיק היקרים, עשיתם מעשה שהוא נבזי, שפל, זמנכם קצוב, ואתם תתפסו. אתם יודעים את זה. מה אני צריך? בגדים חמים. נכנסה. זה הכל חליפות. זה לא בארץ, זה לא הפגנות שכונה של הארץ. צריך לבוא מתוקתק. בשנים האחרונות הוא שם את החיים בהולד, אמנם עבד, יצא לבלות, אפילו הצליח להתאהב מחדש, אבל את רוב האנרגיות הוא יפנה למקום אחד. לא אכפת לי כמה זמן הם יקבלו. שמתי לי מטרה לשים אותם מאחורי סורג ובריח, אלה המילים המדויקות. והנה זה קורה. זאת אומרת, יהיה פה אושר. אני בטוח שתהיה פה איזושהי... כי הגענו. 3 שנים הגענו. אל המשפט בצרפת נוסעים גם החברים שלי, אנשים שנדבקו בלהט של רועי והצטרפו למאבק, חברים שרובם לא פגשו את לי מעולם. שמעתי שמדובר בצרפתים שדרסו ישראלית. רציתי להראות פנים אחרות קודם כל של הצרפתים שעולים ארצה. התאונה קרתה פחות מ-800 מטר מהבית שלי. לבחורה שיכלה להיות בחבר'ה שלי. בעלי נהרג בתאונת דרכים לפני 10.5 שנים. הסיפור הזה מאוד נגע לי ללב. נסו להיכנס קצת יותר. יש? הקפה עולה על גדות נהר הסן, ימתין לפעם אחרת. יש עוד מה לעשות, הטקטיקה הסיזיפית. צדק משיגים דרך הרגליים. למרות שהמשפט ממש בפתח, רועי והמשלחת לא מרשים לעצמם לנוח, ממשיכים לגייס תמיכה ציבורית. אנחנו צריכים שמחר בבוקר זה בכל העיתונים. היום ב8 בערב במהדורות, כל המהדורות היו, כולם.
וזה יגיע לשופט. זאת אומרת, אנחנו מנסים להשפיע בסוף על 3 אנשים, 3 שופטים, 2 שופטים ונשיא. ואם הם לא יראו את זה בעיתון הזה, אז הם יראו את זה בעיתון הזה, ואם הם לא יראו את זה דרך המצלמה הזאת, אז הם יראו את זה דרך המצלמה הזאת. בחלק אחר של העיר, במשרדו של הפרקליט הבכיר וויליאם גולדנדל, יהודי חם שהתנדב לייצג את בני המשפחה, הוריה שלי נותנים ראיונות לעשרות העיתונאים הצרפתים שהגיעו לסקר את אפר זייתוני. אנחנו נערכנו בשביל זה, ואנחנו יודעים למה אנחנו עושים את זה, וזה חשוב. נעבור את זה בשביל זה. הרגע הגיע, אנחנו נעמוד בזה. חזקים ואיתנים. מה יש שם? אנחנו מקווים צדק. בלי הפתעות. כשאיציק זייתוני מקווה שלא יהיו הפתעות, לא ברור אם הוא כבר מרגיש שמשהו עומד לקרות. אבל כמה רגעים אחרי שהוא, קייט ורועי עולים על דוכן העדים לספר לבית המשפט על מה שהיה ואיננו, מגיעה עוד תפנית בעלילת הסיפור שמעולם לא הפסיק להפתיע. Elle s'achève précipitamment avec cet incident de l'ordre du jamais vu. L'avocat de l'un des prévenus, Claude Caillatte, est agressé à la sortie des toilettes par un homme qui lui a porté un coup à la mâchoire. Il n'est pas en mesure de plaider ce soir. L'avocat, les parties civiles sont particulièrement tristes ce soir de voir ce procès différé. יכול להוריד את העניבה, אתה תכעס עליי? כן. יצא לי להסתכל לקלוד חייק ואריק רוביק בעיניים. וזה... אזוקים. המשפט התנהל נהדר, אוקיי? השניים התהפכו אחד על השני. הצלחנו, ולא משנה מה השופט אומר. אני באמת חושב שהצלחנו, והגענו למטרה, ואני בטוח שהשופטים יודעים מול מי יש להם עסק. כל הבלגן הזה שקרה עכשיו, לדעתי, קרה לטובתנו. אז שורה תחתונה, חברים, המון תודה. היה פה שיחוק מטורף, ולהגיד לכולכם באמת תודה הכי מהלב שיש. ומי שרוצה, כרגע התוכנית שלי זה ללכת ולאכול המבורגר. לילה טוב, נכון? רגע לפני שהוא עולה על מטוס וחוזר הביתה לישראל, הוא מרשה לעצמו רגע אחד של שקט. אני כן מאמין שיש איזשהו מקום שבו היא מרוצה עכשיו, או שקטה יותר. כי אני יודע שאני שקט יותר. זאת אומרת, אני מקווה מאוד, אני עכשיו באיזושהי רוח אחרת, אבל אני מקווה מאוד שאני אגיע הביתה ואני יכול להגיד לעצמי, וואלה, עשית מה שהבטחת, עכשיו קום על החיים שלך ותראה מה אתה עושה מחר בבוקר. מה תעשה מחר בבוקר? נראה לי שלא יודע, אני מחפש עבודה. תשמע, אני מכין את עצמי ליום אחרי. תהיה ריקנות. אבל אני מקווה, אני יודע שאני אסתדר, אני אדע למלא אותה. אני אמצא מה נכון לי. מה שאמור היה להיות סוף הסיפור אמנם נדחה בכמה ימים, אבל עבור המשפחה, רועי והחברים, המסע לצדק נשלם. הגיבורה מתה, אבל הסוף הוא טוב. זאת אומרת, האנשים הרעים התכנסו לכלא. אז עכשיו אפשר... זהו, אין יותר מה לקרוא. אין, זהו, הם בכלא. זה לא משנה גם כמה זמן הם יהיו. אפשר לסגור את הספר הזה ולהתחיל לכתוב ספר חדש.